פגשתי אותה בפעם הראשונה בלילה של אסון הכרמל, כשחיפשה שם את הילד שלה, בן ה-16, אלעד. אמרו לי, מה אני עושה? נוסעת בכיוון סדום, ובאחד הסיבובים חותכת לתוך המדרון. במשך שנתיים ליווינו אותה. אני בונה את החיים שלי, אני לא נשארת במקום המסכן והאומלל הזה. מהלילה החשוך בחייה, ועד היום שבו שוב התחילה לחיות. אני לא חשבתי שאני יכולה להגיד את המילה שמחה. זה בא. עובדה.